כשאני באתי, עליתי למעלה, היה לי עומד על המרפסת מחפש אותנו. וזה כבר היה אחרי שעה, 13 שעה. אני אומר לו, חיים, בוא תראה מה הבאתי לך. אז הוא ניגש אליי, פחדתי, אני מרד. הוא מתכופף, אחד שהוא יגיד לו, זהו, תצעק. אמרו לי, יש מתכון קונבטה למטה. אני מסתכל. בקיצור, סיפור פה הרבה, אז אני אספר רק על השבת לא האחרונה, אחת לפניה, אני ואיתה קפצנו לבקר, הבנות של ג'וני היו עם הילדים, אז 60 או 60, המרץ שיש לו לרדוף אחרי הצטרפו עוד נכדים. אז אמרתי, זה טוב שאתם גרים קרוב, כי עוד מעט תצטרך לרדוף אחרי אז גם הייתה לי מישהו בעבודה שיש לו יום הולדת. אני הייתי בטוח, בשיא הרצינות היא אומרת לי 80 או משהו כזה. היא אומרת לי, לא, כולה 66. נראה עוגה, נראה זה. אמרתי, מה 66? אבא עכשיו בן 60, איך... אז המרד והכוח שיש עדיין לרדוף אחרי הנכדים ולשחק וכולם כבר הזכירו פה הרבה דברים, אבל ממש לקבל את כולם. הרחבנו את המשפחה באופן מאוד גדול ואף אחד לא מרגיש נטע זר או משהו כזה. וזהו, ומזל טוב. מזל טוב, מזל טוב. אבל שי, הוא עצמו חי בנס. הרבה פעמים. לא, היה דוקטור גייגר, הוא היה עם החתים על כל הראש, היה עם איזה וירוס, עם איזה חיידק. לא, ברוך השם. קולי היה. קולי, אני זוכר דוקטור זהרו ודוקטור גייגר ילדים את כל זה. נס ניסים, רק תפילות, זה לא, אין פה משהו. בקשר למה ששי אמר, רציתי להגיד שמוישי נסע איזה שנתיים על וספה בלי רישיון, בכלל אין לו רישיון נהיגה בכלל. גוזלן, הבן של שפר. וכל מי שהיה אותו, אני הבן של שפר, יאללה, סע. מוישי יספר לך הוא לקח את הווספה שלי ונסע. פתאום הוא מגיע, אבא, השוטר תפס אותי וזה, והשוטר אומר, אני לא מכיר את אף אחד, לא מעניין אותי. אתה עכשיו תלך לבית הסוהר, ובא לי לבכות, אני ראיתי את השוטר. אחים שלך. לא להגיד. כן, העיקר אני מגיע, אני ראיתי אותו, אז אמרתי, זאת אומרת, אתה יודע, לקח את הבן שלך עכשיו לבית הסוהר. למה? הוא נהג בלי רישיון. אבל לי יש רישיון, אז תסלח לו, יאללה, זהו. טוב, תשמע פה, שמה אני אכתוב דברים בספורט. בי זה היה גוזלן, אבא שלו, אני גידלתי אותם, את הילדים האלה, כל אלה, הייתי מביא להם כל פעם קדימה. התקופות האלה, לצערנו נגמרו. איפה יש לך היום דבר? לא זוכר בדיוק, זה היה ככה, שבא, הוא תפס אותי, אז הוא הגיע, הוא קרץ לו שיגיד לי שייקח אותי לבית סוהר. חברים, הוא כבר לפני כן, הוא כבר אמר לו יעשה כלום. אז הוא קרץ לו אבא, אז הוא אומר לי, אני אקח אותך לבית סוהר. הוא נפטר גם. הנה אבא שלי, זה אבא שלי, יש לו... זה הגדול, יעקב. אז הוא אומר, יאללה, תלכו. לא, בטבריה הרי מה הוא תופס? תופס רק תיירים שהיו באים לברכה מהעיתונים, לקח עיתון, עוצרים, נותן להם 100 שקל, שבת שלום, חופשה נעימה, תהנו בחוף, תהנו בזה. ואז מתחילים צעקות, אני רק ירדתי, לקחתי עיתון, אומר לי, מי אני אתן בטבריה? אני עם דוחות. נותן לו את הקופי, שלהם היו מנגבים עם ה... ניושרים. אתה יודע, ככה תנגב את הזיעה. תנגב, שבת שלום. פתאום אתה רואה את כולו שחור, אנחנו כולם צוחקים. עכשיו הם היו מחכים לתפוס חוצרי, עכשיו שהוא אומר שפר, זה מצחיק, כי זה כמו שרון אמרה שלי בפרדס חנה היום. אתה לא משלם, אתה הולך לאופנת אורן, אתה קונה לשפר, אתה הולך להסתפר אצל, איך קוראים לו מימון? שטרית, אוכל נגיד על חרמון, הולך בזה, עכשיו הם ברטרים, הוא לוקח צעצועים, זה בגדים, זה, אבל לדעתי הרחוב הסתובב הרבה שנים על ברטרים. ומס הכנסה לא רואה גרוש. לא, מס הכנסה היו באים ולוקחים, זה מותר לספר, יש התיישנות. גימות. הוא אומר, מוישי, תבדוק, תראה מה הילד שלך אוהב, מכוניות על שלט. אם זה טוב, אם זה לא טוב. עכשיו, היה בא מס הכנסה, זה הרי מצחיק. איך הם היו מזהים? זה מפחיד לחשוב על זה, להם זה נראה טבעי. יש פה מישהו כנראה מחיפה. הרי יודעים ברחוב כל מי הולך. עכשיו יש כנראה מישהו מחיפה, זה ביקורת של מס הכנסה. הם מעבירים בשנייה, הם זיהו מישהו שהולך עם המס הכנסה, והוא לא טבריאני, אז כנראה הוא... ולא היה טלפון. חיפה זה כאילו... רק מעביר לשני מהחנויות. בשניות! כי מזהים ברחוב מישהו שלא... יש בחיפה, יודעים חיפה. אז זה חיפה, וכולם היו פתאום קופות. חיפה זה כאילו בא מחוץ בני ברק, כשאנחנו... מגיע מישהו כזה, רצים מלחם. כשאנחנו היינו ילדים... וואלה, ביטוח לאומי זה מאיר אומרים שם. כשהיינו ילדים, לאה ויצחק, עוד 10, היו באים מגבעתיים, היו באים מתל אביב, היינו מסתכלים עליהם כאילו באו מהמאדים. אנחנו עוד היינו בתל אביב, בחיים לא היינו בתל אביב. אתה זוכר את זה? מי נסע לתל אביב?
טוב, עכשיו חיים, הוא מצלם, דבר. לא, אני, שי וטלי דיברו, זה בסדר. זיו! לקחתי את זייניק וצבי רוזנשטיין, הפעם הראשונה בחיים שלהם שהם יצאו מטבריה לתל אביב, הם היו כבר בני 20 וכמה, 30. יצאו הפעם הראשונה מטבריה. אני חשבתי זייניק נולד בן 80 כל אלה, אתה יודע. אוי, אני מצאתי תמונה בבית מהחתונה של זייליק. של זייניק? יש לו שושנה, יש את ה... יש לך את התמונה של הגיוס שלי.